אני בזכותך פה, לא? כולנו פה בזכות עם ישראל, בזכות הצנחנים ובזכות משטרת ישראל. הזכות של להיות בהר הבית, חג החנוכה, שמסמל כל כך הרבה דברים משותפים, לא רק לעם ישראל, לשלושת הדתות, ולהיווכח בפעם המי יודע כמה, שאנחנו לא מסוגלים באמת לקיים את כל המצוות של כולנו, המאמינים מכל הדתות, דווקא פה במקום הקדוש הזה, זה דבר שמעורר בי הרבה מאוד מוטיבציה לשנות בעתיד את תמונת המצב הזאת. אין שום סיבה שהעיר הקדושה הזאת, במיוחד במקום שבו אנחנו נמצאים, לא תכבד את כל שלושת הדתות, בכל החגים ובכל האפשרויות. אנחנו נשתדל לעשות את זה הכי טוב. אסור להתעלם מהתרומה האדירה במשטרת ישראל על כל זרועותיה, שעושה פה הכל כדי שבאמת השקט יישמר, הסדר יחפה כמו שבאמת אנחנו רוצים, ועל כך אני מבקש לנצל את ההזדמנות ולהודות להם כל השנה על מה שהם עושים, אבל במיוחד בתקופה הרגישה הזאת.